דלא ידע. למה? שותים עד דלא ידע בפורים. המלבי הביא פירושו למגילת אסתר. אחרי שחזר המן לביתו, הוא סיפר לזרש אשתו שהוא נדרש להוליך את מרדכי ברחובות העיר. ולכאורה, זה פלא, אדם שעובר ביזיונות, הוא מכסה ומסתיר אותם, מכסה את פשעיו, את ביזיונותיו. אז למה כאן הוא מספר לזרש אשתו? וזרש אשתו היא יודעת לומר לו, אם מזרע היהודי מרדכי נפול טיפו לבנה, מאיפה יש לה כזו רוח הקודש? היות ולאמן יש 208 ילדים, והבת שלו היא מתה כאשר היא שפכה על אבי המי שופכין. היא חשבה שמרדכי הוא זה שנמצא ברחובות העיר ומכריז ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. והמן הוא על סוס המלכות, ולכן היא שפכה את מי השופכין על מי שמכריז ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. אבל כשהמן הרים את הראש, היא הבינה מה היא עשתה, וכנראה היא העדיפה לעשות לעצמה גזר דין מוות מהיר, כנראה לפי החשבון שלה זה עדיף על פני מה שאביה עתיד לעשות לה. בכל אופן הוא חוזר הביתה הרי שהוא מוליך את מרדכי ברחובות העיר, והוא חוזר אבל וחפוי ראש, אבל על הבת שלו, והוא משער שכבר כולם יודעים, כולם יודעים שהבת נפטרה, כולם יודעים מה קרה באותו אירוע. הרי אם והבת נפטרה, אז מן הסתם כבר כולם יודעים מה קרה באותו אירוע, אז המן בעצם לא מספר משהו חדש, כולם יודעים כבר ברחובות העיר, הוא צעק ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. הוא אומר, האמת ידועה, אין מה לטייח אותה, היא ידועה לכולם. אבל בואו ונפתור את האמת הזאת. וזו הסיבה שהוא מספר לזרש אשתו. מה הוא מספר? מה בדיוק הוא מספר לזרש אשתו ולחברים היועצים? היות וזרש והחברים, החכמים, היועצים של המן, הם אמרו לאמן, תכין עץ גבוה ותתלה עליו את מרדכי. הם חשבו שכנראה ההצעה הזו היא לרעתו של המן. מה שקרה הוא, הם חשבו שהמן הלך לאחשוורוש והוא אמר שהוא מתכוון לעשות עץ גבוה לתלות את מרדכי. ואחשוורוש בכלל לא אהב את הרעיון הזה. מדוע? אמנם את היהודים הוא לא אוהב, אבל הוא אומר מרדכי, אמנם יהודי הוא לא אוהב, אבל למה להרוג את מרדכי? הרי מרדכי הוא זה שהציל את אחשוורוש עם בקטן ותרש, ולכן אמר אחשוורוש לפרסם, ככה יעשה למרדכי, האיש אשר המלך חפץ בעיקרון. והרי האמנתי כי אדבר אחרי המעשים משכו הלבבות, אם והיה, וימשיך כך המן להריז בסוף אחשוורוש, עוד יעריך את מרדכי באמת, הוא ישכח שהוא באמת שונא את היהודים כמו המן. המן חשש שכל המידע הזה, כל הפרשנות הזו, כל המשמעות הזו, עוברת בראש לזרש אשתו של היועצים של החכמים שלו. הוא חשב שהיא כבר רואה את הנפילה ואת המשבר. הוא חשב שהיא והיועצים כבר רואים שחורות לגבי העתיד. לכן הוא מיד רצה להרגיע אותם. אל תדאגו, הכל בסדר, עדיין הכל בסדר. זה סתם, זה היה מקרה אחד, זה לא רציני. זה היה חד פעמי במקרה, אשר קורחה, כך מדבר המלך, הכל מקרה. ולכן המן אומר לאשתו ויועציו, אל תדאגו, הכל בסדר. אני עדיין לא אמרתי בכלל לאחשוורוש לתלות את מרדכי, אז זה לא כתגובה למה שאני אמרתי. אל תדאגו, אחשוורוש עדיין אוהב אותי. המלך לא כועס עליי בכלל שביקשתי לתלות את מרדכי, היות שלא ביקשתי בכלל. לא ביקשתי לתלות את מי שעזר והציל את אחשוורוש מיד בקטן ותרש. הכל בסדר, אל תדאגו. זה סתם היה במקרה שהוא ביקש אחשוורוש, אני ארכיב את מרדכי ואומר ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. ועד רבה. המן, אומר המלבין במוחו המעוות, אומר לעצמו, יש לי יותר סיבה כעת להיות נחוש ולהאמין בדרך שלי. מדוע? עד היום אחשוורוש עוד חייב טובה למרדכי, בגלל שהוא הציל אותו מידי בקטן ותרש. אבל כעת שהוא שילם לו זהו, כעת אחשוורוש ומרדכי שווים. אחשוורוש עכשיו כן יוכל לפגוע במרדכי, כך אומר המן. כך משלה את עצמו המן, כך אומר לעצמו המן הבלים.
אבל זה ברור שזה דברי הבל. מדוע? שהרי אם אחשוורוש מפרסם ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו, זה כדי שידעו כולם, מי שיעזור למלך יתוגמל. אז איך פתאום נהרוג אותו? איך אתה רוצה שנהרוג אותו? איך אתה, המן, נמשיך לחשוב שיש סיכוי להרוג את מי שכעת פרסמנו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? הרי זה פשוט שהדבר האחרון שיעשה המלך אחשוורוש זה לפגוע במרדכי. שהרי אם הוא יפגע עם מרדכי, אז כל מה שהוא הכריז ברחובות העיר ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו שמציל אותי, המלך אחשוורוש מקטן ותרש, כבר לא רלוונטי. הרי זה לא מתגמל לטובה, הפוך לרע, בסוף הורגים את אותו אדם. אף אחד לא ירצה לעשות טובה למלך. אבל המן את החשבון הפשוט הזה לא עושה. מדוע? הרשעים ברשות ליבם. והוא חושב רק איך לבצע את המזימה שלו, גם שהמציאות דורשת תתגמש. אבל זה ראשית טוב וחכמה, ואומרים, תקשיב, אנחנו עושים את כל התיאוריה ואת כל ההסבר שלך, בכל אופן, תקשיב, אל תשחק באש. אם בטעות הגעת לארמון, כי דבריך לא ביקשת מהמלך עדיין לתלות את מרדכי, ובכל אופן, אם כבר המלך, אחשוורוש, אמר לך, לך תרכיב את מרדכי ברחובות העיר, אם כי דבריך, הכל במקרה, בכל אופן, אל תתקרב ולעבוד, כמו שמופיע בירושלמי על זמן מרדכי, מגילה מרדכי ואסתר על הזמן ההוא, על זה נאמר, על הזמן ההוא נאמר, כך גאולתן של ישראל כמעה כמעה, היא צומחת בתהליכים, כמובן תהליכים שלא סותרים את התורה הקדושה. אם יש כאן תהליך חיובי למרדכי, תדע לך, יש כאן תהליך כמעה כמעה, אל תתקרב לאש, היא עוד תתלבא יותר ויותר, אל תתקרב לשמם. אם אתה רוצה להפיל את מרדכי, יש עצה, הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל, כי הם המעט מכל העמים. מה הכוונה? הם ממעיטים את עצמם מכל העמים, הם במידת הענווה. לכן הקדוש ברוך הוא חושק בעם הזה, כי הם ממעיטים את עצמם מידת הענווה. במקום שבו האדם מטפח את הגאווה שלו יותר מדי, אומר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא, יכולים לדור במקום אחד. אדרבה, הגאווה היא מדחיקה את רגלי השכינה. לכן אם אתה רוצה להפיל אותו, נפול טיפול לפניו, שיהיה מרומם, שתהיה לו גאווה, ואז הוא ייפול. הם לא יודעים שמרדכי הוא תדיר יגיד ויתפלל, אל תביאני רגל גאווה. אל תבואני רגל גאווה, הוא יתרחק מהגאווה, הוא יתרחק מכל מה שמעורר את היהירות הזאת. ולכן, הם אמרו לאמן עצה. עצה חכמה, נפול טיפול לפניו, תיכנה כדי שתהיה לו גאווה. אם תהיה לו גאווה, אז הרבנות, הריבונות, השליטה מקברת את בעליה, כך אומרת הגמרא, זה יפיל אותו. אם אתה תילחם נגדו, אז הוא יכנה יותר ויתפעל להשם. אם הוא יתפעל להשם, מתוך הענבה והכנה אין לך סיכוי מולו. אבל אם הוא יתגאה והוא לא יתפעל להשם, אז תוכל לנצח אותו. שרי אם הידיים ידי עשיו, והמן מגיע מהמלך שמגיע מעשיו, אם הידיים ידי עשיו, אז הכל כל יעקב, והכל כל יעקב חזק יותר הבורא שומע תפילתם. וכמו שהיה מרדכי, בן מרדכי הוא יאיר, העיר עיניהם של ישראל, שמעי הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות, ומרדכי מלמד את זה בן קיש, שאפשר להקיש על דלתות הרחמים. הרי אם כל עבדי המלך משתחווים לך לאמן, ואתה כעת תשתחווה למרדכי, תהיה למרדכי גאווה אדירה גדולה כל כך, והגאווה הזו היא תפיל. לפני שבר גאון, הגאווה היא תוביל לקראת השבר המשבר, כשהוא יהיה בגאווה גדולה, הלאחר מכן תוכל לפנות לאחשוורוש שיפגע עם מרדכי ותוכל לנצח אותו. זו עצה נהדרת, אבל הבעיה היא שזה לא יעבוד. מרדכי הוא גלגול של משה רבינו הענב מכל האדם אשר על פני האדמה, ומרדכי הוא בענבה והכל שווה בפניו, במידת ההשתוות שיביתי השם, לנגדי תמיד הכל שווה, בין אם מרוממים אותו, בין אם מבזים אותו, הכל משמיים, לא מה שמשבחים אותו או מזלזלים בו, הוא נמצא במקום אחר. הכל מבחינתו תדיר, שיביתי השם לנגדי תמיד, הוא כבר בדרגה של עד דלא ידע, בין ארור המן, ברוך מרדכי, זמנים רעים, ארור המן, זמנים טובים, ברוך מרדכי,
הוא בדרגה שהכל שווה שיוויתי השם לנגדי תמיד הכל משמיים, וכך עשה באמת המן. המן עשה את זה לאסתר, התחנן, נפל על רגלה והתחנן. אולי יכניס ביור רגע, אבל לא היה ככה, שהרי גם אסתר היא בענבה גדולה, והיא לא נופלת אל פח הגאווה. ולכן המן לא מצליח לרומם את גאוותם, לא של מרדכי שהוא לא פוגש ולא של אסתר. ואז עדיין מתקיים מה שהגמרא בחולין אומרת, חושקני בכם מכל העמים, כי אתם המעט מכל העמים ממעיטים את עצמכם. לכן כתב בספר תולדות הארון משתכרים ופורים, שגם אם נגיע קצת ידי ביזיון, לא נתבייש. אלא נקבל את זה, לא נעריך את הכבוד יותר מדי, ולא נתבזה מהביזיון, אלא הכל שווה שיוויתי השם לנגדי תמיד. בין ארור המן, ביזיון, בין ברוך מרדכי, הערכה וגאווה. אלא תמיד שיוויתי השם לנגדי תמיד. הסבר למהות השתייה עד אלו ידע בפורים. היו ברוכים.